שלום, אני צור, והיום נדבר על חתיכת ברזל קטנה ששינתה את העולם, על המצפן. נדבר קצת על המצפן ועל הצפון בניווט, איך אנחנו מוצאים אותו, איך זה עובד, מה אני יכול לעשות עם זה. קצת על ההיסטוריה של המצפנים, קצת, אני מבטיח, איך אנחנו עובדים עם מצפני עדשה, ואיך אנחנו עובדים עם מצפנים שטוחים. בואו נבין רק רגע מה זה מצפן. המצפן הוא למעשה מגנט קטן שיכול להסתובב בצורה חופשית על איזשהו ציר. זה יכול להיות ציר שהוא בצורת מחט או תלוי על חוט, כמו שמצפן הזה עושה. זה יכול להיות איזשהו ציר שהוא מחובר, שהוא צף בתוך מים. Okay, חיברו פה את המצפן לכרטיס והוא צף בתוך מים. אם נסתכל על השיקופית שלנו, אנחנו נראה מצפן ימי בפינה למטה, ככה נולדו בעצם המצפנים הימיים. איך עובד המצפן? מה הרעיון הגדול? אז כמו שאנחנו יודעים, כדור הארץ מסתובב סביב צירו. וכמו שאנחנו אולי יודעים, הליבה של כדור הארץ עשויה מברזל מותח. כשברזל מסתובב נוצר לנו שדה מגנטי. כך עובד מנוע חשמלי. השדה המגנטי הזה יוצר זרם, פלוס ומינוס, והזרם הזה יוצר לנו כתבים בשדה המגנטי של כדור הארץ. מחט המגנט שלנו מתחברת פלוס למינוס ומינוס לפלוס. כלומר, מחט המגנט תמיד תראה בניצב לשדה המגנטי של כדור הארץ. וברגע שאנחנו, במקביל ולא בניצב. וברגע שאנחנו רואים את זה, יש לנו כיוון שהוא תמיד יהיה אותו כיוון. שימו לב שאני מדבר פה על צפון מגנטי ולא על צפון גיאוגרפי, יש איזשהו הבדל ביניהם. למה זה טוב? קודם כל, גם אם אין לי מפה ביד ואני יודע שאני עכשיו צריך ללכת לצורך העניין מערבה, המצפן שלי מראה לי את כיוון הצפון, הוא מראה לי איפה מערב ויש לי לאן ללכת. זה דבר ראשון. אני יכול, אם אני נמצא בשטח, למדוד כיוון לאיזשהו עצם. אם אני הולך עכשיו לאיזשהו הר, אני יכול לקחת את המצפן, לראות לאן הוא מצביע ולשמור על הכיוון הזה כל הזמן, גם אם אני לא אראה את ההר כי כרגע אני ביער או ירדתי לוודי או כל דבר אחר. אני יכול לקחת את המפה, לצפן אותה ככה שצפון המפה יקביל לצפון המצפן, ואז לראות את המנח של העצמים בשטח שהוא מתאים למה שאני רואה, ולדעת לאן ללכת או לזהות עצמים שונים. אני מזכיר ששמירה על כיוון ליעד היא עיקרון בסיסי בניווט. אם אני הולך במקרה הזה לנון ג' נקודת גובה 164, אני אראה אותה, אני אולי אלך טיפה ימינה שמאלה, אבל יש לי קו ראייה, אני יכול לדעת לאן אני הולך. מצד שני, אם אני הולך לנקודה ב', אני צריך לפנות ימינה שמאלה, לעלות קצת, לרדת קצת, לעבור בעיכול, מסתירה לי אותה שלוחה, לכן אני צריך מכשיר שייתן לי לאורך זמן, ופה באמת אני אעבוד עם המצפן. המצפן שלנו הוא עזר הרבה יותר חזק כשהוא בא ביחד עם המפה. ועם המפה והמצפן, אני יכול, דבר ראשון, לראות כיוון או אזימות בין שתי נקודות. אוקיי, לרשום אותו במפה, בבית או בהכנות, ואחר כך לקחת אותו לשטח ולעקוב אחריו. אני יכול למדוד במפה כיוון לעצם כלשהו שאני מזהה אותו בעין בשטח, וככה לדעת איפה אני להשוות בין שני הדברים. והכי חשוב, אני יכול לבנות סיפור דרך לטווח ארוך שבנוי על מרחק ועל כיוון. ואז אחר כך בשטח לעקוב אחריו בעזרת המצפן במרחק ובעזרת הרגליים או עזר אחר, על הכיוון ובעזרת הרגליים או עזר אחר על המרחק. בואו נבין רק רגע איך עובד העיקרון של כיוון המצפן. אנחנו קוראים לכיוון מצפן אזימות, וזה כיוון התקדמות קבוע ביחס לצפון. לקחנו את העיגול של המצפן שלנו, חילקנו אותו ל-360 מעלות שוות וסימנו אותן על החוגה של המצפן. אם אנחנו הולכים לכיוון מסוים, בשיקופית אנחנו רואים שאנחנו הולכים לכיוון שהוא צפון-מזרח, אבל הכיוון הזה הוא גם 60 מעלות. כלומר, לקחתי את הכיוון והפכתי אותו למספר. בצורה הזו, במקום להיות מוגבל ל-16 הכיוונים הכלליים של שושנת הרוחות, אני יכול ללכת לכיוון מדויק מאוד ויש לי בעצם 360 כיוונים. המצפן היה אחד הכלים הגדולים בגילוי העולם. ברגע שספנים באירופה קיבלו מכשיר ניווט אמין שהם יכלו להשתמש בו, הם התחילו לשוט למרחקים גדולים יותר. וזה מה שאפשר את גילויי העולם הגדולים,
הקוטב הצפוני, האמריקות, הנתיב להודו וכולי. העניין הוא שבים אין לי שום אמצעי ציון. והדבר היחידי שאני יכול לעקוב אחריו הוא למעשה המצפן. Devils and black sheep, really bad eggs. Drink up, me hearty Joe. כן, אז זה היה ג'ק ספארו. אחר כך השתמשו במצפן בתור כלי לבנייה. בוני החומות היו צריכים לבנות ביצורים משוכללים יותר במאות ה-14, ה-15, ה-16, התותחים התפתחו, הנשק החם. היה צריך לתכנן חומה שעומדת בזווית שכדור התותח ינטז ממנה ולא יפגע בה בזווית ישרה. בשביל לחשב את הזוויות האלה הם השתמשו במצפנים. המצפנים של אז היו כלים מסורבלים, כבדים, 2-3 קילו, חלקם נצבו על חצובות, כלי די גדול. אבל בזמן גילוי אמריקות, המצפן קיבל דחיפה גדולה מאוד, ובמיוחד עם אמריקה עצמה. החלוצים, האנשים שגילו את הספר האמריקאי והאנשים שחקרו אותו, מלחמת האזרחים האמריקאית, לפניה מלחמת העצמאות האמריקאית, גרמה לזה שאנשים היו צריכים ללכת מרחקים גדולים, והיו צריכים איזשהו אמצעי ניווט אמין, קטן ונוח לקחת איתם, לא יכלו להיסחב עם מצפן ענק. למטרה הזו הומצאו המצפנים הידניים הקטנים שאנחנו מכירים אותם, בצורות האלה, ומצפני הכפתור למיניהם, מצפנים שהם מאוד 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 קטנים, אפשר לשים אותם ממש על דש הבגד וככה גם לא לאבד אותם, ועם הדברים האלה אפשר לעבוד מרחקים גדולים מאוד בנוחיות, אם הוא אמין. מבחינת הצבא, אנשי הצבא הלכו ופיתחו לעצמם גם מצפנים, צבאות הלכו, היו צריכים ללכת מרחקים גדולים יותר, והם פיתחו לעצמם מצפנים עמידים פיזית, אבל עדיין לא גדולים במיוחד. גם ההתפתחות של הארטילריה הצריכה כיוון לטווח ארוך, למרחק גדול, ואז אנחנו מדברים על מצפני מיילס או מצפנים עם 6400 מעלות, מצפנים מדויקים יותר. ואחרון אחרון חביב, בשנות ה-30 קציני צבא שוודים עשו תחרויות ניווט, וחיפשו דרך מהירה מאוד ויעילה לעבוד עם מצפן. החבר'ה האלה המציאו את ההמצאה הגאונית שנקראת מצפן שטוח, שתחתיתו שקופה. אחד הדברים הכי נוחים שיש, ואנחנו נדבר עליו בהמשך. אז בואו נפסיק לחפור ונעבור לתכלס. המצפן הראשון שאנחנו נדבר עליו הוא מצפן העדשה. יש לו בן דוד גדול שנקרא מצפן פריזמטי, אותו עיקרון. בואו נכיר את מה שיש לנו במצפן. בחלק התחתון של הכרטיס, כמו שאנחנו רואים בשיקופית, ישנו עיגול עם חוגות. יש לנו את הכיוונים, צפון דרום, את חץ הצפון. תכירו את עיגול החוגות שלכם. שימו לב שבמה שאנחנו רואים פה בדוגמה שלפנינו שהיא מאוד נפוצה, בחלק העליון מול החץ רשום 64. זה אומר שזה מצפן אלפיות, 6400 אלפיות. זה לא מה שאנחנו רוצים. למטה ישנו עיגול נוסף של 360 או 0. זה מה שאנחנו רוצים, זה עיגול המעלות שלנו. כשאנחנו מסתכלים אחר כך בעדשה, תראו שאתם עובדים על המעלות הנכונות ואין שם איזושהי שגיאה. יש גם מצפנים עם 400 מעלות, יש כל מיני דברים, תכירו טוב את המצפן שלכם. איך אני עובד עם המצפן בצורה נכונה?
למצפן ישנה טבעת, הטבעת הזו מיועדת להכנסה לאגודל ולא רק לאבטוח כמו שרובנו עושים. אנחנו מניחים אותה על האגודל בצורה אנכית, מאונכת, מקפלים את היד מסביב לאגודל ומחזיקים את המצפן כשהוא למעשה ישר בצורה הזו. אם הוא ישר הכרטיס עובד טוב, אם הוא באלכסון הכרטיס ייתקע. אנחנו מסתכלים, כופפים קצת את הכוונת האחורית, בחריר האחורי של הכוונת אנחנו צריכים לראות את הפס הקדמי, את התיל הדק הזה שנמצא פה מקדימה בכוונת הקדמית. רואים אותו קצת בתמונה 2 ו-3 את התיל הזה, קשה להראות אותו כאן בצילום. אחר כך, כמו שאנחנו רואים בתמונה 2, אני אוריד טיפה את הראש ודרך הכוונות אראה את היד שלי. כמו שאנחנו רואים בתמונה 3 ו-4. במקביל, אני גם אוריד קצת את העדשה וראה בחלון החוגה הקדמי איזה אזימות או איזה מספר, כיוון המצפן, במעלות שנמצא אצלי ליד. בשביל לשמור על האזימות או על כיוון ההתקדמות הזה, אני אזכור אותו, ארשום אותו, רצוי לרשום אותו. אכוון את המצפן, את החלק הקדמי של המצפן, לאן שאני הולך, ופשוט אלך אחרי האזימות שלי, שאני מסתכל מדי פעם בכיוון המצפן. עכשיו, אתם לא יכולים ללכת לעצם מרוחק עם העיניים באדמה ובמצפן כל הזמן, זה לא עובד. אתם תלכו בזיגזגים וזה לא יוצא מדויק. אני ממליץ לבחור איזשהו עצם בולט בכיוון ההתקדמות, להגיע אליו, שוב לקחת את המצפן, לבחור עצם נוסף, וככה עד לנקודה הסופית שלכם. בשביל לקבוע כיוון מצפן שלקחתי קודם מהמפה, אני צריך להשתמש באיזשהו עזר, זה יכול להיות מד זווית או מד קורדינטות. שקודם כל אני לוקח את הכיוון הזה מהמפה בצורה מספרית בעזרת המדקו, אוקיי, או בעזרת מד הזווית. לקחתי את האזימות הזה, אני מגיע לשטח, שם את האזימות שביקשתי לקבוע בתחילת המצפן, והולך בכיוון הזה. לסיכום, למצפן העדשה יש יתרונות שהוא קומפקטי, שהוא עמיד, ושהוא יחסית מדויק. אבל מצד שני, הוא לא כל כך נוח לשימוש, אם אני עובד איתו ביחד עם האזימות, אם אני צריך להתחיל להוריד, לעבוד עם מדקו, להוריד אזימות, להעלות אזימות. ובזמן השימוש, שדה הראייה שלי מוגבל. אני לא רואה את כל האזור, זה קצת לא נוח. לעומתו, יש לנו את המצפן השטוח. והמצפן השטוח שלב כמה יתרונות. החוגה העליונה שלו מבחינת המבנה, החוגה העליונה והתחתונה שלו זה חלק אחד מסתובב. כשבתחתית החוגה יש לנו סימנים של כיוון. יש לנו את המחט, יש לנו חץ אדום למטה בתחתית החוגה, ויש לנו חץ קדמי של התקדמות. בדגם הספציפי הזה יש גם זכוכית מגדלת בשביל לראות פרטים קטנים במפה, או בהישרדות, אם אני צריך אני יכול להדליק את האש. ובשוליים סרגלי קנה מידה שאני יכול למדוד איתם מרחקים או קורדינטות אם אני צריך. בשביל לקבוע כיוון בשטח, מאוד פשוט, אני לוקח את המצפן שלי ומחזיק אותו בגובה מרכז הגוף, מחזק מעונך לכיוון שאליו אני רוצה ללכת, ופשוט נועל את חץ הכיוון בתוך החץ האדום שנמצא לי למטה בתוך החוגה. זה הכל. בחלק הקדמי של החוגה, אני רואה את האזימות המספרי שאליו אני הולך. אם אני צריך לקחת אזימות במהירות ממפה, כמו שאנחנו רואים בשיקופית, אני פשוט אניח את המצפן כך שצד המצפן מחבר בין שתי נקודות במפה. אני סובב את החוגה המרכזית עד שקווי החוגה מקבילים לקווי הצפון דרום של הרשת, ואסתכל באזימות שנמצא לי פה מתחת לקו. במקרה הזה 22 מעלות. יותר מהיר ממדקו יחסית, ואני גם לא צריך אפילו, אם אני עושה את זה מיד באותו רגע, לזכור, כי זה ממש נותן לי את זה ישירות על המצפן. אם אני צריך למדוד כיוון במהירות בשטח, נניח אזימות של דרך לראות שהיא מתאימה לי, או כיוון התקדמות או כל דבר אחר, אני אקח את המצפן, אכוון אותו לכיוון שאליו אני רוצה לראות, ושוב ינעל את חץ הצפון בתוך החץ האדום התחתון. מה שאני רואה מקדימה, זה האזימות שלי. אם אני רוצה לראות אזימות חוזר, מונח שמשמש לנו בניווט למדידה מעצם אליי, אני צריך להעלות או להפחית 180 מעלות, ואז אני אראה את זה בחלק התחתון של המצפן, אני משתדל לא להסתבך במתמטיקה שאני בשטח, אני פשוט אראה את זה מול הקו העליון שלי,
ואדע מהו. מהבחינה הזו זה יותר נוח מהמצפן על הנסטים, ממצפן ההדשה שראיתי קודם. לכן, לסיכום, המצפן הזה הוא יחסית קל יותר ומהיר יותר לשימוש. הוא לא מצריך מעט קואורדינטות בנוסף כמו המצפן השני. זכוכית המגדלת שלו עוזרת לנו במקרה של הישרדות. מצד שני הוא יותר פגיע ושביר. שימו אותו בבקשה באיזשהו נרתיק מגן, לא מסובבים אותו ונטילטור כמו שילדים אוהבים לעשות הרבה פעמים. אם הוא פוגע במשהו עלול להישבר, אם אתם עפים על סלע תשתדלו שהמצפן לא יעמוד ביניכם לסלע, הוא לא יעמוד בזה. אבל אם המצפן שלכם אמין מתוצרת טובה, הוא יחזיק מעמד. ולסיכום, לקראת סיום הסיור, הכנתי לכם איזשהו סרט קטן, משהו שאפשר לעשות בבית, אז בבקשה. שלום, אני צור, והיום אנחנו נלמד איך להכין מצפן בתנאי ביתיים. ובמקרה הצורך גם במצבי חירום והישרדות. לצורך ההכנה שלנו אנחנו נזדקק לפקק שעם של יין ומשהו לחתוך אותו, סכין מטבח או לחם טובה, מחטים מאיזשהו סוג או סיכות או כל ברזל דק דומה, משהו מגנטי, כאן אני השתמשתי במברג שקצהו האחד וממוגנט. בנוסף נצטרך קערת מים וקצת מים, קערה מחומר שהוא לא מתכתי כמו פלסטיק או זכוכית. בשלב הראשון נחתוך פרוסות דקות, 2-3 פרוסות מפקק השעם שלנו. בשלב השני ניקח את המחט שלנו ונשפשף אותה מול קצה המגנט שלנו בשביל לגרום לה להתמגנט. צריך כמה שפשופים, לא הרבה, אבל לוודא שיש מגע בין המשטחים. אחר כך נניח אותה או ננץ אותה בתוך קק השם, אפשר גם פשוט להניח על. אם אנחנו במצב הישרדות נוכל לפרק מגנט מרמקול כלשהו וכדומה, או להעביר זרם חשמלי חלש מאוד ברמה של וולט וחצי או מסוללת הפלאפון בתוך המחט. בזמן ההנחה בקערה נקפיד שלא יהיו חפצים מתחתיים בטווח של מטר מסביב או מגנטים או זרם חשמלי חזק. כמו שאנחנו רואים, המצפן המאולתר בהחלט עובד. יכול להיות שלמחט ייקח כמה זמן להתייצב, להקפיד שהיא לא תיגע בדפנות. אם אני נמצא בשטח במצב חירום, אני אקח כל דבר שצף, אני אקח את המחט מערכת התיקונים שיש לי בתורמין, אחבר אותה לכל דבר שיכול לצוף. זה יכול להיות איזשהו תרמין של זרעים, זה יכול להיות איזושהי פיסה של קש. אם אנחנו עובדים עם קש כדאי לעבוד עם יותר מאחד, כי אחרת זה פחות יציב, חתיכת גבעול יבש וכולי. ואני אלתר איזושהי קערה לא מתחתית, זה יכול להיות חתיכת עלה או קליפה, במקרה הזה פקק המים שלי. נוסיף טיפה מים. כמו שאנחנו רואים כאן. המחט צריכה לצוף בחופשיות בתוך הכלי. זה הכל. מקווה שנהנתם ובהצלחה. אז זו הייתה הכנת מצפן ביתית. רק דגש אחד בבקשה, איך אני ממגנט את המחט שלי בשטח? אז יש לנו שתי דרכים.
האחת, לקחת איזושהי סוללה מפנס הראש שלי או כל מקור מתח אחר מהפלאפון, רצוי מהפלאפון של חבר שלי כמובן, ולהעביר זרם חשמלי בתוך המחט, זה מגנט אותה. האפשרות השנייה היא לפרק רמקול, אוקיי? או מאיזשהו רמקול של מכונית, אם אני באמת במצב חירום והישרדות, או שוב, מהפלאפון של חבר שלי כמובן. רציתי להגיד הרבה מאוד תודה לשני אנשים, לג'אן פטריק דונזאי, שעזר לי בתמונות יפהפיות מהאתר המיוחד שלו על מצפנים, ולאורי מלמד שתמך באמת בשעות ובמקומות גדולים מאוד. הסרט שראינו נלקח מתוך שודדי הקריבים, ואת שאר המקורות אתם רואים כאן. אני צור לסבונה, ותודה שהייתם איתי היום. תודה רבה.
שלום, חזרנו מההפסקה. אני צור, והיום נדבר על... אופ, רק רגע, סליחה שנייה, טלפון. חברים, אתם יודעים. אחי, מה קורה? מה, איפה קורס משאצים השנה? אנחנו בתל אבטיחים, כן. ליד, בעין בלורה. מה זאת אומרת אין בלורה, אחי? אתה מורה שאלה, אתה מכיר את הארץ. מה אין דבר כזה? בטח שיש. תשמע, אתה נוסע לבאר שבע, לפני שאתה מגיע לבאר שבע, אתה חותך שמאל לצומת שוקט, אחרי הצומת כמה קילומטרים, אתה יורד לדרך אפר, עובר מתחת לכביש. מה זאת אומרת כמה קילומטרים? בדרך אפר, נו, כמה דרכי אפר כבר יש בנגב? אתה תראה. חותך שם 5 קילומטר לתוך השטח, מגיע לתל אבטיחים, שים לב, יש שם 4 טילים, תל אבטיחים זה התל שבאמצע. ואז כאילו אתה עובר אותו, יורד למטה, אתה מגיע לעין בלורה. מה לא תגיע? מה, אני לא יודע להסביר? אני לא יודע להסביר? כאילו לא, מה, אתה לא מבין כלום מההסבר שלי? מה, בפעם הקודמת הגעת בול? כן, שהיינו בצפון, בטח, קריית שמונה. הגעת לאלת, הבנתי. אוקיי, אז תן לי רגע לחשוב, אחי, אוקיי? אולי יש לי איזה דרך להעביר לך את המקום הזה בצורה הכי פתוחה בעולם. בסדר? יאללה, ביי, תודה. טוב, כמו שאתם רואים, יש לנו לפעמים בעיה, כמו עם החבר שלי, ואנחנו צריכים להעביר בשטח בצורה פתוחה וברורה נקודה בין שני אנשים. אנחנו קוראים לנקודה הזו נקודת ציון, והיום נלמד איך אנחנו עושים את זה. נבין מה זה רשת הקואורדינטות ואיך היא שינתה את העולם. איך עובד העיקרון של לקחת מקום פיזי ולהפוך אותו למספר? מה זה נקודת ציון? איך אני מגדיר אותה? איך אני קורא לה? איך אני כותב אותה בכלל? איך אני מודד אותה? ואם אני תקוע ואין לי עזרים, איך אני עושה את זה במהירות לפי העין? בואו נסתכל רק רגע על המפה שלנו. על המפה ישנם קווי אורך ורוחב. בזמנים הגדולים של גילוי העולם, אנשים לא רק לקחו כיוון ומרחק, הם היו צריכים איזושהי מפה, כי בים, כמו שאמרנו, אין לנו נקודות ציון פיזיות שאנחנו יכולים להסתמך עליהם, אין לנו טופוגרפיה. למטרה הזו, הם שמו על המפה את קווי האורך והרוחב. הייתה לנו בעיה עם קווי הרוחב, זה נפתר רק באמצע המאה ה-17, ואז בעצם מאז התחילה להתפתח רשת הקואורדינטות הגיאוגרפית, כמו שאנחנו מכירים אותה כיום. מה הרעיון הגדול? זוכרים כיתה ז', רשת צירים, XY, כל הסיפור הזה? אז בעצם זה אותו רעיון, זה רשת של צירים. כמו שאנחנו רואים בשיקופית שלנו, אוקיי? אם אנחנו הולכים 7 יחידות ימינה, ושלוש יחידות למעלה, יש לנו איזשהו מיקום במרחב כלשהו. אותו דבר, אם אתם הולכים לקולנוע, על כרטיס הקולנוע שלכם רשום, שורה 8, מושב 4, אתם מטפסים 8 שורות, פונים הצידה 4 מושבים ויושבים במושב שלכם, נכון? אותו דבר רשת קואורדינטות. יש לנו רשת עם ריבועים, אנחנו מודדים מרחק מפינת הריבוע שבו אנחנו נמצאים, ימינה, למעלה, ונמצא את המיקום שלנו. בואו נסתכל רק שנייה על המפה שאנחנו רואים פה ותראו את העיגולים, העיגול האדום והעיגול הירוק. אתם רואים שם מספרים. אלה למעשה צירי X ו-Y של הרשת. הם מקבילים בדיוק אחד לשני, אוקיי? הם רצים בכיוון צפון דרום ומזרח מערב, מערב מזרח, סליחה. והם מבטאים את נקודת המוצא של הרשת בקילומטרים. למשל, העיגול האדום 216 אומר שאנחנו נמצאים 216 קילומטר מזרחית לנקודת המוצא של הרשת. העיגול האדום, העיגול הירוק 751 אומר שאנחנו 751 קילומטר צפונית לנקודת המוצא של הרשת. המספרים שאנחנו רואים בחלק התחתי שרצים מימין לכיוון שמאל, הם הקווים שמדרום לצפון, אוקיי, אנחנו קוראים להם קווי אורך או מרידיאנים, בעברית הם נקראים מצהר, יש איזשהו קשר לצהריים בעניין הזה. והמספרים שאנחנו רואים שרצים בצד שמאל, קווי המזרח המערב הם קווי הרוחב או לונגטיטודים. בשביל למצוא נקודת ציון גיאוגרפית על המפה, אנחנו נצא מהחץ הירוק מפינת המפה, 32/46, ואז נמדוד את המרחק שלנו במאות מטרים, קודם כל למזרח ואחר כך לכיוון הצפון. אנחנו נעשה את זה בעזרת חלוקה וירטואלית של המשבצת ל-10 יחידות, ולפעמים גם ל-10 יחידות משנה אם יש לי מספיק מקום לעניין הזה. כמו שאנחנו רואים בדוגמה שלפנינו.
בשביל להגדיר, דבר ראשון, נגדיר את כל המשבצת שבה אנחנו נמצאים. בואו נדע איפה אנחנו. אני נמצא איפשהו במשבצת שאנחנו רואים לפנינו. אוקיי? הפינה של המשבצת, העיגול האדום, אנחנו רואים שיש לנו קודם כל את קו האורך, 216, ואחר כך את קו הרוחב, 751. אנחנו נרשום את שני הקווים האלה עם הפרדה. שימו לב שפה השתמשתי בקידומות E ו-N, E למודח East, כי אנחנו על קו שהולך ממערב למזרח, ו-N לנוף, כי אנחנו על קו שהולך מדרום לצפון. ניקח את הדוגמה הזו קצת הלאה ונעשה תרגול קטן. אנחנו רואים את הבית האדום. במקרה הזה יש פה איזושהי בעיה. קו האיסט שלנו, אוקיי, קו האורך שלנו, נמצא רק 39 קילומטר מתחילת הרשת. בזמן שקו הרוחב שלנו, במקרה הזה, נמצא 190 קילומטר מתחילת הרשת. כשאני רושם נקודת ציון, שני החלקים שלה צריכים להיות שווים. כלומר, אני לא יכול לרשום 39 על 190. אני צריך שזה יהיה מאוזן. לכן אני מוסיף את הספרה 0 לפני ה-39. מודד את נקודות המשנה ומקבל, קחו לעצמכם רגע בבקשה ותסתכלו מה הנקודה. וזה 0394 על 1904. אוקיי, נסתכל על הטילטן שנמצא למטה, קחו לעצמכם רק רגע ותראו איפה הנקודה. וזה 0398. על 1903. אוקיי? כך עובד הרעיון. איך אני רושם קורדינטה? בשביל לרשום קורדינטה אמרנו אנחנו צריכים שגם המוסר וגם המקבל, אם זה מצב כלשהו שאני מעביר למישהו אחר, או לעצמי, שתהיה איזושהי צורת רישום מוסכמת אפילו בכל העולם על העניין הזה. ויש באמת כללים. קודם כל לקורדינטה אמרנו יש שני חלקים שווים. תמיד היא תתחיל המדידה, תחילת המדידה תמיד מהפינה השמאלית תחתונה של המשבצת. בחלק הראשון אנחנו רושמים את ה-E, את קו האורך שלנו. אוקיי? אחר כך נרשום את הנורף, את קו הרוחב שלנו. שני הצדדים שווים ובאמצע נשים מקף, נקודה או משהו, או שנרשום את הכל כמספר אחד, ומי שמקבל או אנחנו נצטרך לזכור לחלק את זה באמצע. לפעמים נרשום E ו-N לפני ההתחלה, אני ממליץ, ואז אין סיכוי, גם אם נעביר את זה למישהו אחר והוא יתבלבל, הוא ידע בדיוק על איזה קו רוחב ואורך אנחנו דיברנו, ונהיה ברורים ביחד בעניין הזה. חשוב, ועוד פעם חשוב, לוודא שאתם רושמים נ"צ נכון. כי אם מישהו קיבל אותו והוא כרגע מתכנן להגיע לרמת הגולן, וגומר במזרח אפריקה, כנראה שהוא לא רשם נכון את הנ"צ שלו. גם אתם, אם אתם עכשיו צריכים לעשות ציר ניווט ואתם הולכים בכיוון הלא נכון, לא נעים. אז שוב, לוודא טוב טוב שלא הפכתם ספרות, שלא הפכתם מספרים, הרבה פעמים עובדים בתנאים של לחץ, של חום, של מישהו נפצע צריך להעביר ליחידת חילוץ, כל מיני דברים כאלה. רגוע, תוודאו שהנ"צ שלכם בסדר. ואם הנ"צ שלכם לא בסדר, ואנחנו שוגים בעניין הזה, זה יכול להיות קצת לא נעים. בני, אני מתחננת אליך בפעם האלף. קחנו, את המפה כבר. אנחנו יומיים עבים במעגלים כאן. די, זה כבר די. את מורידה לאיציק את כל הביטחון, את לא מבינה. איך ינבל? מורידה לו את הביטחון? כן, את מורידה לו את הביטחון. מורידה לו את הביטחון? הוא מסתול לגמרי. תסתכל עליו. קחנו, את המפה כבר. לא, אני לא יכול לשמוע אותך. באמא שלי אני לא יכול לשמוע אותך יותר. איציק, רכז שנייה, אל תשים לב אליה. שם, אחי. סגור על זה, גבר? כן, אחי. סגור על זה, איציק? זה שבוע טיסה עכשיו. אני אומר לך 100%, נו. יופי, איציק, כל הכבוד. יופי של קיץ סידרת לנו. עוד פעם את, יאללה, הורדת לו את כל הביטחון, מה את רוצה?
הוריד לך את כל הביטחון, לא איציק? חופשי, אחי. יש למישהו במבה? כן, סליחה. אז כמו שאמרנו, לבדת הנוצדי וקחו איתכם במבה. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה נכון, בשביל שאני ארשום כמו שצריך את הנוצדי שלי ולא אתבלבל באמצע. לגבי נקודת ההתחלה, חוץ מזה שטחנתי לכם במוח 5 פעמים, מאיפה אנחנו מתחילים? אנחנו מתחילים בפינה השמאלית תחתונה של הרשת, תזכרו את האות האנגלית L. זה הפינה של L. אוקיי, הנקודה. לגבי מה אני רושם קודם, מזרח, מערב, גובה, רוחב, אורך, אל תסתבכו עם קו רוחב, קו אורך, אוקיי? תזכרו שהכי פשוט, באנגלית, האות E באה לפני האות N. זוכרים? A, B, C, D, F, G, E, תדדה, L, M, N. אוקיי? אז קודם כל האיסט, אחר כך הנור. גם בעברית, אותו דבר, אוקיי? מם של מזרח, בא לפני צדי, של צפון, אותו עיקרון. מה שעובד בשבילי הכי טוב, מה שאני זוכר הכי נוח, תזכרו את המשפט הבא, הולך במסדרון ועולה במדרגות, אוקיי? קודם כל לוקחים לצד, אחרי זה לוקחים למעלה. הכי פשוט שיעבוד. את הנונצדי שלי אני מוצא בעזרת מד קורדינטות. אני יכול להשתמש גם בסרגל לעניין הזה, אבל בסרגל אני צריך להמיר מידות, זה קצת קשה, או בצד של מצפן שטוח, יש מצפנים שיהיה בהם כבר קנה מידה מובנה, ויש מצפנים שיהיה בהם סרגל. מד הקורדינטות שלי מכיל בפינה שלו יכולת למדוד את המשבצות האלה בצורה טובה. דבר ראשון, אני אגדיר את פינת המוצא של הרשת, אוקיי? נראה שאני לא מתבלבל, במקרה הזה 200-726. המספרים יהיו רשומים גם בחלק העליון של המפה וגם בתחתון, גם מימין וגם משמאל, בשביל שהעבודה תהיה לכם קלה יותר בעניין הזה. אחרי שעשיתי את זה, במקרה הזה אני מודד את ה... יש לי פה 3 נביאות כמו שאתם רואים, ואני מודד את הנביאה המזרחית ביניהם. אנחנו נחלק בצורה וירטואלית את המשבצת שלנו ל10 יחידות, נשתמש בסרגל או במד הקורדינטות שלנו לזה, ואם יש לנו מספיק מקום והמשבצת מספיק גדולה, אנחנו נשתמש, נחלק את זה, גם את המשבצת הנוספת הקטנה ליחידות משנה של עוד ריבוע של 10 על 10. עכשיו שימו לב שפה יש לנו את העניין של קנה המידה של המפה. ככל שקנה המידה של המפה גדול יותר, הריבוע שלנו גדול יותר פיזית, ואנחנו יכולים לדייק יותר במדידה. זה אומר יותר ספרות בנונצדי. אמרנו שלמעשה נקודת הציון היא מרחק במטרים ובקילומטרים מנקודת מוצא. אז במקרה הזה מפה של 1 ל-50 אלף, נונצדי של 10 ספרות, 3 הספרות הראשונות יהיו המרחק מתחילת הרשת במאות קילומטרים. הספרה הבאה תהיה המרחק מפינת הרשת, במאות ובעשרות, סליחה. הפינה השנייה, הספרה הרביעית, סליחה, תהיה מפינת הרשת המרחק במאות מטרים. הספרה החמישית מפינת הרשת תהיה בעשרות מטרים. זאת אומרת, בסופו של דבר אני אקבל ריבוע שהגודל שלו 10 על 10. אם קנה המידה שלי גדול יותר, אני אוכל אפילו לדייק יותר. נמצד היא לא מדויקת על המטר, היא נותנת לנו איזשהו ריבוע, אבל אפילו ריבוע של 100 על 100 בדרך כלל מספיק די טוב להתמצאות שלנו בשטח. אמרנו שאנחנו משתמשים במד הקורדינטות שלנו. מד קורדינטות מאוד נוח בעניין הזה, יש לו ממש בצד ריבועים עם שנתות שמחולקות בדיוק לפי מפה 1 ל-50 אלף, 1 ל-100 אלף, ואם תסתכלו בחלק העליון הימני תראו גם 1 ל-25 אלף, 1 ל-12.5 אלף וכולי. תמיד תניחו את המד הקורדינטות על המשבצת בהתחלה בשביל לראות שאתם עובדים באמת עם המד הנכון ולא עם אחד שהוא גדול יותר או קטן יותר. כמו שאמרתי, בתנאי לחץ, חום ועייפות, קל להתבלבל, קל לטעות, תוודאו. בזמן המדידה, את המדידה הראשונה, נניח את פינת מד הקורדינטות על הנקודה שאותה אנחנו רוצים למדוד. אוקיי? נשתמש בפינה התחתונה של מד הקורדינטות, ונניח אותו על הנקודה, בצורה שמד הקורדינטות יהיה מאונח לקווי הרשת במפה, ונמדוד ממנה את המרחק לתחילת המשבצת.
במקרה הזה אנחנו רואים שאנחנו אחרי קו ה-500 לכיוון ה-550, כלומר המרחק מהנקודה שלנו הוא, הרישום יהיה 700, שזה תחילת המשבצת, 500 ועוד 40 מטר. 754 במקרה הזה. באותה שיטה אנחנו נמדוד גם את קו הרוחב שלנו, אוקיי? את הנורף. ניקח את מד הקורדינטות, נניח אותו על תחתית המשבצת ונמדוד כלפי מעלה. עד שהוא יהיה מול הנקודה שאנחנו רוצים למדוד. במקרה הזה מפה של 1 ל-25,000, מה שאני מחזיק כרגע ביד, אז זה המד שאני אעבוד איתו. בסופו של דבר כאן אנחנו רואים 226, אתם רואים שזה בערך מול ה-9 בשיקופית כאן. אוקיי, שוב, הדיוק הוא קצת לפי העין, אבל זה מספיק טוב לנו. בסופו של דבר נרשום את כל המשבצת שלה, את כל הנונצדי שלנו לפי הכללים שאמרנו, כאן 700-540 על 229-00. אם אני תקוע או אין לי מדקו או שפשוט אני נווט מיומן, אני אשתמש בשיטה שנקראת שיטת החצי. בשיטת החצי אני פשוט חוצה את המשבצת לחצי לפי העין. במקרה שלפנינו יש לי שתי תחנות דלק באותה משבצת ואני רוצה להגיע לתחנת הדלק שמסומנת בעיגול כרגע, בעיגול סגול. אני אקח את המשבצת שלי ואחצה אותה לחצי, אתם רואים את הסימון 500 שם מתחת לקו האדום. את החלק שנותר בין זה לבין הסיום אני אחצה עוד פעם לחצי, 750. בין ה-750 לבין ה-500 אני אחצה שוב לפי העין, אוקיי? קיבלתי 625. שם נמצא פחות או יותר המשולש האדום. שוב, אנחנו מדברים על הערכה. לידו אני מעריך איפה ה-600, אני רואה איפה ה-500, ואני מעריך שתחנת הדלק שלי נמצאת ב-550. באותה שיטה, אני אעבוד על צד הנורף שלי, אוקיי? אני רואה איפה ה-500, הצד הירוק, אני רואה איפה ה-500 מחצית המשבצת, חוצה את המרחק למטה למשבצת שלפניה, 250, מסתכל באמצע, אוקיי, 375, וככה מעריך שזה באזור ה-400. זה לא שיטה שהיא מדויקת בול, אוקיי, אבל היא שיטה לא רעה יחסית, אתם מקבלים נונצד עם מקורב שנותן לכם הערכה איך זה קורה. כמה מילים על רשתות, אנחנו מתקרבים לסיום, זה בסדר. אתם רואים המון המון מספרים פה בצד של המפה, נכון? כל מיני צבעים, כל מיני מספרים וכולי. אנחנו עבדנו על הרשת שהיא נמצאת פה בצבע צהבהב, שהיא נקראת צהוב כתום, שהיא נקראת רשת ישראל החדשה. מתחתי אתם רואים מספרים בשחור. זו רשת שעוד מבוססת על המיקום המנדטורי. אמרנו שיש לה נקודת לכל רשת, נקודת התחלה וסוף. הרשת הזו היא רשת שהבריטים עשו בשנות ה-30. הם התחילו את נקודת המוצא שלה בגבעה קטנה ליד עזה, שנקראת גבעת עלי אל-מונזר, עלי הצופה, כי הם חשבו שמדינת ישראל לא תגיע דרומית יותר מהקו הזה. זה אומר שקו 0-0 של הרשת חצה לכיוון ים המלח, וברגע שירדתי ממנו, הקואורדינטות, רשמתי אותם הפוך, והן היו מאוד דומות בין שני הצדדים, אנשים התבלבלו בקלות. בשביל לתקן את זה, מדינת ישראל באמצע שנות ה-90, הזיזה את נקודת המוצא של הרשת החדשה שהיא קבעה, ומכאן רשת ישראל החדשה, למרחק של 150 קילומטר מערבה לתוך הים, ו-500 קילומטר דרומה לכיוון תעלת סואץ. ואם נסתכל במספרים באמת נראה ש-752 פחות 252 נותנים לנו בדיוק את אותם 500 קילומטרים, ו-216 פחות 166 נותנים לנו את אותם 150 קילומטר שהוזזו. בכחול אנחנו רואים את המספרים של רשת מרקטו, רשת UTM-UPS שהיא לא בשימוש, ובשוליים אתם רואים את רשת לאט לונג ההיסטורית והישנה. לסיום, משהו בשבילכם לעשות בבית. קחו מפת סימון שבילים, תמצאו את הנקודה שאתם הכי רוצים ללכת לטייל אליה. תכננו את הדרך אליה, קחו 4 נקודות ציון עיקריות ותרשמו עליה. תרשמו אותה. שיהיה לכם פסח שמח. אני צור ליסבונה, ואני מאוד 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 מודה שהייתם איתי. תודה רבה.